שלום לכם צופים יקרים, ברוכים הבאים לאצטדיון אקו, הפועל מלפחם מארחת את המשחקים הביתיים כאן שלה. אום אל-פחם ומוטי אבניר מארחים את מובילת הליגה, נוף הגליל של ירון אוכנבון. ניצחון של אום אל-פחם ויקרב אותה לקבוצת הצמרת, ומנגד ניצחון של נוף הגליל משמע להיות חזק בצמרת ולנסות להגדיל את הפער ולברוח מכולם. מחזור 15 ליגה לאומית, יוצאים לדרך. אום אל-פחם עם הלבוש המלא, אדום, לבן מלא, זה הקבוצה של נוף הגליל. אהלן בלובני, שלום חברים, שלום לכם, אני שומע את עצמי פעמיים, אבל תכף גם בזה יטפלו, אבל מה שמעניין, מצוין, מצוין, כן. לפחות, הבטחתי בפריצה לפחות שני שערים. נכון, לא. יאללה, נהיה עם הרכבים, אום אל-פחם אולי עם תומר לדבינוב בשער, אקרם שריח, אחמד יונס, יעקב הבבא, בן לוי בחוליה האחורית יחד עם נירן רוטשטיין, פיליפ מנה, איתי טאקו, דוד אמזלג, עומר גבנג ומוחמד קליבאט עם 11 של מוטי וניר, ג'וף גיירה שבתקופה האחרונה נראה טוב, נפצע ויעדר לפחות כחודשיים, דובב גבא, החלוץ הטוב, משוחרר, אום אל-פחם רק עם קליבאט בחוד, הפועל נוף הגליל עם סגים עלול, דיוויד אקווה, יבגן ברקמן, פדרו בטראצ'י, מתן בלג, אלי בלילתי, אחד החוליות ההגנה הכי טובות בליגה, גיא דיין בקישור יחד עם מחמוד ג'אבר, רוי שוקרני, עודד שוקול פותח בהרכב ועולה מהספסל היום, ולימה קרוז, החלוץ שכובש את השער הניצחון במחזור שעבר עם החניכים של ירון אוכנבון. אוקיי, אז היינו עם ההרכבים של שתי הקבוצות, ועכשיו השמעה גם טובה. נגיד לכם ששופטי המשחק, שופט ראשי איתן שבולוביץ', אפרים יואבוב, שופט עוזר שופט ראשון אלעד צולר, וגבע רפאל הוא השופט הרביעי. הכל מוכן, אחלה מזג אוויר יש כאן, מסתח דשא גם סביר באקו, הכל מוכן, ואנחנו מחכים לשריקה של איתן שבולוביץ', שתכף ייתן טעות למוחמד קליבאט, שיתקוף את השער שמאלה של סגי מלול, בתקווה שאום אל-פחם מבחינתה כיום תשאיר תקנות דו קודות כאן בבית, ונוף הגליל עם תוכניות לגמרי אחרות. התחלנו, הנה אקרם שריח, קפטן הקבוצה של אום אל-פחם. פדרו, כדור משוחק באמצע, אום אל-פחם דרך מוחמד קליבאט, הנה אמזלג, הכדור אצל דיין, אבל הכדור מיד נחטף לפיליפ אבו מנה, פיליפ שולח את הכדור יבגני ברקמן, שם את הרגל גבוה מאוד, חזק מאוד השחקן הזה בהגנה של נוף הגליל, יבגני מנסה לשלוח את הכדור, זה כואב, בועט הכי חזק שיש, ודוד אמזלג קיבל את המכה קרוב לאזור הרגיש, כואב כואב. שוקול בהרכב יחד עם דיין, לימה, בהחלט זה כמובן התקפה קטלנית. ואיב חביב אללה חוזר מהפציעה והוא עכשיו על הספסל. מתן פלג נותן את הכדור חזק ונמצא שם רוי שוקרני, משתדר עם הכדור הזה רוחב, אבל הכדור הזה מורחק, אום אל-פחם לא מצליחה להרחיק אחמד יונס והכדור לא יצא, עבודה טובה שם של המגן נירן רוטשטיין, מוחמד קליבאט והרגל שלו הכדור הזה יוצא החוצה. מתן פלג עוד נכנסת כדור של נוף הגליל, שתי דקות של כדורגל, נוף הגליל עם צ'וקול, הנה פלג, אופם, רוטשטיין, עושה עבודה טובה, מרחיק את הכדור לא כל כך טוב, הראש שם של יעקב הבבא יחד עם עומר אל-חמיד גבנג, הכדור באמצע, אמזלג שם את הראש, לא מצליח, עוד נגיחה של יעקב הבבא,
הנה הכדור עכשיו אצל ג'יניה ברקמן, מולי קדימה. ברקמן שולט בכדור הזה, לש אוקרני. מחמוד ג'אבר הולך שמאלה, אלי בלילתי, אחד מהמגינים הטובים שיש לנו בליגה. אלי בלילתי מעלה את הכדור, טוב לש אוקרני, שוקרני מנסה להשתלט, הנה הרוחב, והכדור הזה בידיים של השוער. כל כך מסוכן לש אוקרני כשהכדור ברגליים שלו, אלי בלילתי שוקרני, יופי של צמד, והכדור כמובן קל לידיים של תומר לדבינוב. הכדור אצל גיא דיין, הוא זה שלוקח את הכדור הזה, שולח את כולם קדימה, לימה קרוץ שם, שוקול שם, ולמה דווקא דיין הוציא את הכדור חוץ. תכף נראה מה פשר הדברים. הנה הכדור עכשיו לאלי בלילתי, מנסה להשתלט אבל מקדים אותו הבלם שם של אום אל-פחם, בן לוי, שולח אותו הכדור קדימה מהמגן לעומר גאבנג. עומר לוקח כדור ימינה, קליבת הולך למרכז, איתי אום בין שני השחקנים, והכדור מצוחק אופם. הנה עכשיו ג'יניה הולך לפדרו פטרצ'י, הבלם המרכזי אקאווה גם משתתף במסירות. ג'אבר באמצע רוצה את הכדור, עכשיו הוא מחוסה. הנה פדרו פטרצ'י, אתה מפלג די לבד, רחוק, מחכה לכדור, אבל נראה רוטשטיין מבין שהוא מסוכן, קרוב אליו, והכדור עכשיו, חטיפה שלו מלפחם שדוהרת קדימה, הכדור למחמד קליבת, עושה את הסיבוב קליבת, אמזלי גולך, קליבת, משחרר את הכדור, מצוין, הנה בן לוי, יכול להיות מעניין, איפה הגשת הכדור, בן לוי, קליבת, אבל אמזלי בועט חלש. מפקירה מאחור נוף הגליל, וכמובן בן לוי נותן את הכדור הקצר לדוד דוד אמזליג, הביתה לא טובה. כדור בחוץ, תכף נראה, נותנים את הציפול שם לשחקנה של נוף הגליל. אנחנו ארבע דקות של כדורגל כמובן. שם מחכים ואיפרוז לא מגיע לכדור הזה. כדור חוזר ללטווינוב, שוב שלום לכם, חמש דקות של כדורגל. אום אל-פחם למרות שחסירה בחלק הקדמי, אבל היה כדור מעניין דרך עומר אל-חמיד גאבינג, מכניס את הכדור לדוד אמזליג, הביתה שלו לא כל כך טובה, חלשה לידיים של סגי מלול, אבל בהחלט אני רואה שמוטי בניר שולח ונותן לשחקנים לעלות קדימה. בצד השני עכשיו הכדור אצל לימה קרוז, שם מחייב אמרנו, הנה הרוחב, צ'וקול לא מגיע, מסוכן מאוד קרוז, אבל זה אגב שצריך לשים לב אליו, שם משחק אלי בלילתי, כמובן אחד מהטובים שיש בליגה, המגן הזה שעושה צרות כל שבוע לקבוצות, מטייל, חורך את הקו השמאלי ויודע לבשל ויודע להכניס כדורים. שבוע שעבר ראיתם את השער שלו במחזור הקודם, כן. יותר פעלתן הייתי אומר עם הטרנינג שלו, וכמובן שנייה, הכדור הזה עולה גבוה, עולה גבוה, הנה הבישול והנה הביתה שכולו מגיע, פלג, הביתה לא טובה. אני יכול להגיד לכם שאין, אני יכול להגיד לכם שאין אהבה, אין אהבה בין איתן שמעולביץ' כמובן ומוטי איווני. ראיתי את הפרצופים כשאנשים של אום אל-פחם ראו שזה השופט שלהם, קצת אמרו אללה יוסטור, אבל אני מציע להם, לא לא לא, זה משהו ישן, משהו ישן, נכון, משהו ישן, משהו ישן. אמרתי לך,
נכון, לא רגוע, וחלק מהבעיות שיש באום אל-פחם שכל שני וחמישי יש מפת דרכים חדשה או חישוב מסלול מחדש, זה כמובן לא בריא. אבל תזכור שמוטי אבניר קרוז מנסה את הסיבוב, לימה קרוז, האם הייתה נגיעת יד? חבר'ה, אני לא חושב שהייתה נגיעת יד, איתן אומר שלא, עבר קרוב למוטי, אני לא יכול להתקרב למטה בצד השני נראה רוטשטיין לא מתקרב, רק מרחוק, ולא נותן טיפים אפילו. השחקן שם שרוע, ואמרתי לכם, חלק מהבעיות שמשחררים, גם צלישר עושה את הדרך החוצה, כנראה שבדרך לעוד קבוצה. בעיה, צריכים לשבת ולבנות את המתווה של אום אל-פחם. בכלל, איך תראה הקבוצה הזאת בינואר עד סוף העונה, בתקווה כמובן מבחינתם שמוטי אבניר הוא זה שישאר. אבל אני יכול להגיד לכם שבתקופה האחרונה הקשר של מוטי אבניר והנהלה עקב התוצאות החיוביות כמובן מרגיע, לא שמעמדו היה בסכנה, אבל השחקנים הם אלה שבסכנה, כל הזמן אומרים המאמן על הגחלים. יאללה, נוף הגליל, של נוף הגליל צלש לשופט, והנה אום אל-פחם לא יכולים לבוא בטענות לשופט הבכיר הזה כמובן, ואני מציע להם שבאמת יתרכזו ב... לא לא לא, במקרה הזה אני עדיין לא אמרתי לו איתנצ'יק, זה עדיין איתן, קלטתי אותך. כן, הוא לא ילחץ, ביתר גם אם תוביל, זו הקבוצה הכי לא מלחיצה, שיהיה, ביתר לא מלחיצה, לא מלחיצה, גם אם תרצה להוביל, בסופו של דבר היא לא תעלי, כולנו מכירים את הסיפור, הוא לא לחוץ מזה. הנה עכשיו פדרו, אבל הכדור הזה לא מורחק, טוב. נירן רוטשטיין. קרוב למאמן שלו. נירן, אופה, מחזיר את הכדור. עומר! זה מורחק, עד האמצע, יש שם פגיעה, איתי טאקו מגיע לחזק את הקו האמצעי של אום אל-פחם, נפגע, שופט אומר פגיעת ראש, חכו חכו. אתם רואים את הקהל שם, של אום אל-פחם? זה האולטרס, שומעים אותם חזק, תכף בהפוגה נראה גם אותם. חבר'ה, יש כאן עידוד שנשמע טוב מאוד. שפו, אבל צריכים להיזהר, זה חוב ראשי, זה גשר גבוה. רק בריאות נאחל לחבר'ה שם, והנה הכדור עכשיו של פדרו, מורחק. על הפדרו, כולם צועקים, יודעים את היכולת של השחקן המסוכן הזה. זה מורחק של מתן פלג. אז אמרנו לכם שיש גם קהל ויש נשוער שלוקח את הכדור הזה. הכדור הזה, אופה, אצל גיא דיין.
מתן פלג. פלג מנסה, קצת מתעכב. כדור הולך לרודד צ'וקול. צ'וקול בין כולם, מעביר את הכדור, זה יכול להיות מעניין. הנה שוקרני, רואי, עושה את הסיבוב, הולך לבתן פלג. ברגל ימין, מסיק כדור חוץ. מתן פלג ממהר, נותן את הכדור לעודד צ'וקול עוד פעם. אנחנו 12 דקות של כדור רגל, יופי של כדור לשוקרני. הנה הרוחב, יופי של עדיפה של השוער. לדבינוב שם, מודף את הכדור הזה, עוד לא נגמר, הוא מלפחם מהאקדימה, עם פיליפ אבו מנה, פיליפ, נותן כדור לא טוב לדויד אקאווה. אקאווה, כדור דרך פדרו פטראצ'י, הולך לסגי מלול, סגי מתחיל את ההתקפה מחדש, אצל יבגני ברקמן, עומר בא אליו, ברקמן שומר, גאבינג מנסה להפריע, מחמוד ג'אבר, איכשהו משתלט על הכדור הקשה הזה, ג'אבר, שמאל עלי אקאווה. יש מרווחים ומרחקים בין השחקנים של נוף הגליל. מלפחם לא יכולה להרשות לעצמם מרחקים כאלה. הנה עכשיו, מחמוד ג'אבר, או פעם נותן את הכדור ימינה, לא מחוסי הבלם. צ'וקול, שוב בקרמן. עכשיו ג'ניה, לצ'וקול, אחד על אחד, מתחיל את הריקוד שלו. עוד כדור חזק ללימה, אבל הכדור הזה חזק מדי. יוצא החוצה. זמן טוב לראות את הקהל של מלפחם. זה האולטרס של אום אל-פחם, האולטרס שמלווה את הקבוצה, מגיע, מעודד, ואני יכול להגיד לכם שהסאונד שלהם נשמע הכי קרוב שיש כאן על הדשא, גם תופים, גם דגלים. חבר'ה תזהרו, זה רחוב ראשי, זה גשר גבוה, אבל כמובן הם מלווים את הקבוצה ומגיעים עד לכאן לאקו, לרחוב הראשי למעלה. פלג מנסה לקפוץ, ג'יניה שם את הראש, עד שוקול מנסה להשתלט על הכדור הזה, אבל אחמד יונס שם לזה קץ, שולח את הכדור הזה גבוה. אקרם שלח הקפטן של אום אל-פחם, מחלק את ההוראות שם למעלה, למאחור, אבל הכדור עכשיו מגיע לטאקו. טאקו עושה סיבוב, אבל לא מצליח להשתלט על הכדור הזה. עוד לחימה שם, והכדור יוצא החוצה. שלושה של אום אל-פחם קמים לערוך חימום, גם ג'בארין וגם ליאלט טרבלסי, אלונה למלך, וכמובן סיידר שם, סיידרר, אליאור סיידרר, מכיר טוב טוב את המגרש, את האסטדיון הזה בעכו, אבל הוא על הספסל היום. נצל את ההפוגה לחלק את ההוראות מוטי וניר, במיוחד לקו הקישור שלו. שם נמצא בעיקר דוד אמזלג והמוציא לפועל פיליפ מנה. הנה חטיפת כדור כתובה של מלפחן, קליבת לא מגיע לכדור כפדרו. פטראצ'י נמצא שם, פדרו הולך הביתה, להישגי מלול, קליבת בא אליו. יש שם אווירה, פיליפ מבצע, קפיצה על גיא דיין, עצבני גיא דיין, וגם המאמן של פיליפ העצבני, תראות מוטי וניר, תכף השופט יעלה לו את העצבים כמובן מוטי וניר, על מה שורק אתה רואה, על זה דיברנו חבר'ה בפריצה ואמרתי לכם שאין אהבה מיותרת בין המאמן לשופט הזה, תראו את הצעקות. פדרו נלחץ, פדרו לחץ טוב של עומר עד צ'וקול, צ'וקול לא מצליח לשבור את הכדור. עכשיו מוחמד קליבאט דוהר קדימה, קליבאט הולך לאמצע, עדיין קליבאט עוברת בג'יניה, יש שם ג'יניה מתערב כשהוא על האצפה ויש שריקה. קליבאט, דוד אמזלג, שניהם ליד הכדור. עכשיו השופט הרביעי גבר רפאל בא למאמן של אום אל-פחם, מבקש להרגיע אותו, אבל אני אומר שהכל בסדר, אני רגוע. אום
קליבת שולח את הכדור הזה לא עובר את הקו הראשון, מתן פלג נוגח, איתיום בין שחקני אום אל-פחם. בסופו של דבר מי לוקח את הכדור הזה? טאקו, לא, זה כמובן בן לוי שולח את הכדור, אקרם שרי חולה קדימה, הנה עכשיו עומר גבן מנסה לעבור, שומר את הכדור אצלו, שם שריקה, שופט פגיעת ראש, השופט חייב לשרוק. תשמע, לא, לא, יש, כן, אימות ספורטיבי, אבל האימות דווקא, אמרתי לכם, בין השופט איתן לבין ירון, לבין מוטי יווניר, בסופו של דבר גבע רפאל, השופט הרביעי, מצליח להשתלט על מוטי יווניר ולהרגיע אותו, ואני לא אתפלא אם מוטי יווניר יסיים את המשחק הזה בפעם אחת הורחק כאן, אבל אמרתי לכם, אנשי אום אל-פחם הרימו גבה והיה להם טענות, אנחנו שמור 10 דקות, פעמיים השופט מצליח להרגיע אותו, פעם השלישית אני חושב שהוא ירחיק את מוטי יווניר, מאוד עצבני, אני חושב שמוטי יווניר צריך בעיקר להתרכז מה שקורה על קר הדשא ולשים הכל בצד, קליבת, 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 כן, כן איתכם. נכון, היה משחק ש... היה משחק שכדור שפיליפ אבומן היה לקדימה שנייה, נהיה לשער עם שוקרני, בורח לכולם שוקרני, איפה הרוחב שוקרני, לא מצליח, והנה עכשיו הכדור הולך לקרן, פיליפ אבומן עולה עם נגיחת ראש עם גיא דיין, סוג של דחיפה, שופטים אחרים לא ישרקו על זה, וכמובן זה קוטע התקפה של אום אל-פחם, מוטי יווניר מאז נהיה עצבני עם צרכות, עד שהשופט הרביעי מצליח להשתלט עליו עם אומץ לב טוב, לוקח אותו, מרגיע אותו, אבל לא התפלא שיסיים את המשחק כאן בעמדה ותחת לעמדה שלנו, בינתיים גם הנהלת אום אל-פחם שם מקרוב מצליחים להרגיע אותו. כמובן נוף הגליל, אמרתי לכם, מדובר באחת מהקבוצות המוכשרות בליגה, אבל כל שבוע אנחנו שואלים איפה הרגע למסיים את הכדור האחרון, והמוציא לפועל קרוז לימה בינתיים עוד לא, כמעט לא נגע בכדור, לא מימין של מתן פלג ולא משמאל של אלי בלילתי. שופט מזהיר, לא רוצה דחיפות שם, הנה הכדור של גיא דיין מסובב אותו, אבל הקאווה הכי גבוה, הנגחן הטוב, כן. נכון, משחק הקורונה נגד כפר קאסם. זה נקרא עליית מדרגה, לא הרחקה. עליית מדרגה, לא הרחקה, זה נקרא. נכון, דיברנו על זה גם שבוע שעבר. תפדל. חמישי בכיבושים? סביר, סביר, סביר. בהחלט סביר. נכון. ארבע, בתוך 20 אמרת. הוא סביר עם פוטנציאל, נכון. למי התכוונת? בליגה שלנו. הבנתי. עולה. Come on, come on.
השאלה אם היה בקבוצה יותר טובה בלאומית, מה מצבו של אולה? ويلكم تמיד من الي باليلتي اما كدور باليلتي مش اخر كدور توف على الكدور هذا של ابابا شروصه نفدال אבל אין שם נבדל, יש כדור חוץ לטובת נופה גליל. מיד בחצי את המשחק, אלי בלילתי לשוקרני. בלילתי מעלה את הכדור, מיגח את הכדור, פלג לא שם את הראש לחון. כיסוי טוב של נירם רוטשטיין, מפריע למטה פלג להגיע לכדור הזה. מלפחן נושמת לרווחה. נירן, קליבת נדחף עושה את הסיבוב. עומר שומר את הכדור אצלו. גאבינג. הולכים ימינה, או פעם, אמזלג לא מצליח לסור את הכדור לטאקו. טאקו הנה עכשיו יכול לבלוט את התקפה מחדש, את טאקו לדוד אמזלג מתקדם, תראו דיין לידו, אמזלג מה עושה? גם אם הוא טייס ויש לו אחלה מטוס, לא יסיק את הכדור הזה. כדור לא טוב של דוד אבזלג, אבל טאקו יודע להחדיר את הכדור כשצריך. יש לנו אורות שמדליקים עכשיו כאן באקו. מה יש לצלמנו? מה לעשות? אוקיי, כולו יתושים, מסכן. הנה עכשיו הכדור אצל ברקמן. אלי בלילתי. הנה הכדור עכשיו אצל עומר גאבינג. עומר. מה עושה? עומר מנסה בין שלושה שחקנים מאוד קשה. מחמוד ג'אבר מתחיל אצל אלי בלילתי. או פעם פדרו פטראצ'י. לחץ טוב של עומר שם באגף הימני. הכדור עולה אצל רועי שוקרני. שוקרני עושה את הסיבוב. יופי של כדור. לימוש. מתי עכשיו? לימה נותן את הכדור. נעשה מה ניסית לעשות. לימה. עד תומר לטבינוב. לוחה בכדור הזה. תומר הולך ליעקב אבבא, לימה קרוז מתאוס בא אליו, פיליפ מנה, סיבוב, דיין אצלו, יופי של כדור, עכשיו בן לוי, דואר קדימה, אום אל-פחם מצליחה לצאת מהלחץ שם, מתקדם עוד פעם, נותן את הכדור מוציאה לדוד אמזלג, אמזלג הסתכל שמאלה, נירן רוטשטיין נמצא שם, נירן מרים את הראש, חייב להגיש כדור טוב, עושה את הסיבוב לידיים של השוער. הוא מוציא את הכדור החוצה, הוא נותן אותו לשוער. אבל בהחלט התקפה מאוד מסודרת, זה התקפת מעבר של אום אל-פחם. נירן, אולי עכשיו ישן, שלח את הכדור הזה חזק. משחק מסוכן על מתן פלג. נירן עוד פעם, פלג דוחף. יש כאן שריקה. נעל אף על נירן, אז תכף נסדר אותה. פיליפ מנה משאיר את הכדור לאחמד יונס, אבל למה שלא מלפחם? לא, זה דוד אמזלג בסוף. יש
احمد يونس فيليب ماني بدو مجيا لروتشتين نيران محكي احمد يونس وسيت خسيما יש דחיפה احمد يونس اوخز بعودت شوكول مبصع التعبيره لخن يارون احنا بنقول رجوع يخصيت עכשיו אנחנו 27 דקות מחכים עדיין להברקה הראשונה או מהלך המסוכן של אחת הקבוצות. הכדור באמצע אצל גיא דיין, הרגל השמאלית הקטלנית, אבל לא במרחק כזה. כולם מחכים לכדור שלו, הכדור עולה ולא עובר. דוד אמזלג עושה עבודה טובה באמצע, דוד אמזלג, עומר גבינג, עומר אלחמיד גבינג, זה השם המלא, נותן את הכדור לאמזלג אופם, אבל הכדור של פטראצ'י, האם הייתה שם נגיעה, כמובן אווירה, אבל השופט אומר שלא. הכדור בצד השני של עודד צ'וקול, גם מצ'וקול אנחנו מצפים ליותר, תמיד נכנס בדקה 60, הפעם הוא בהחלט פותח בהרכב במקום ירין חתוקאי. עדיין לא משכנעים, לא השחקנים שאני מתרגל אליהם מדי שבוע, ואני המון משדר את נוף הגליל בתקופה האחרונה, ואמרתי לכם, כדור אחד טוב ללימוס, למתי הלימוס, לימה, הוא יודע לעשות את העבודה, אבל הוא כל הזמן יורד ונסה, אבל פחות נותנים לו להתערב בכדור, ומי שמוציא לפועל הוא שוקרן, רואי שוקרני, פשוט תענוג לראות את השחקן הזה מחלק את הכדורים. הנה עכשיו מחלק הוא הבלב, והכדור כמעט ננעץ. ראיתי בג'יניה ברקמן, לא סומך הפעם על המגינים, עושה זאת בעצמו. יופי של הכנסת כדור, אבל הרגל קצרה של לימה קרוז כמעט עושה את הראשון לנוף הגליל. כולם מסתכלים. כן, לראשונה פותח עם עומר גבינג, פחות יש תיאום בין השחקנים האלה, ורציתי בקודם לדבר על קליבת, אחד שראה את עצמו כל הזמן שחקן לגיטימי בליגת העל, כן מתקדם בגיל והיכולת קצת יורדת, אבל התיאבון לכדורגל והתשוקה שיש לשחקן הזה פשוט בלתי נגברים. הוא הראשון לעלות לכר הדשא להלהיב את השחקנים, הוא לא סרט קפטן, אבל בהחלט מתופקד כקפטן כאן באום אל-פחם. יש המון ציפיות מהשחקן הזה, אני חושב שעדיין יש לו מה לתת. כמובן, הנה עכשיו אמזלג נותן את הכדור לעומר, אבל עומר לא מצליח. בצד השני נירן רוטשטיין משתלט על הכדור, אבל נירן הפעם שולח את הכדור לרגל של המגן הטוב מתן פלג, שגם נפגע שם. 30 דקות של כדורגל, מחכים עדיין להברקה טובה מאחד מהחלוצים, יכול להיות לימה קרוז בצד ימין או מוחמד קליבת בצד שמאל, אבל בינתיים הכדורים עוד לא מגיעים לשחקנים הטובים האלה. ושוב אום אל-פחם משחרר את חלוץ את דובב גבאי, כשאין חלוץ טבעי בקבוצה. נירן רוטשטיין, הנה עכשיו חמד קליבת מסתובב, עדיין לא, עכשיו קליבת סיבוב, פעם אחר פעם הכדור ברגליים שלו נותן לנירן רוטשטיין. נירן חייב להגיש כדור טוב, זה מה שעושה, אבל הכדור הזה מורחק. שוקרן, הנה קדימה אמזלג אומר לו תוציא את הכדור, לא יוכל לזוז, אבל הכדור לא יוצא. רואי שוקרן, היא לא מתחשב בקריאות של אמזלג. דוד אמזלג בקושי הולך, הכדור הגיע לצ'וקול, צ'וקול מרים את הראש, צ'וקול נחסם שם, עכשיו משחרר ברגל שמאל לידיים של השוער. מה עושה לטבינו? בשחקן שלך פצוע, מוציא את הכדור הזה לא טוב, צ'וקול לא פעם, שומר את הכדור, אילון אלימלך תכף ייכנס, מתן פלג, לצ'וקול מפלס את כולם, צ'וקול, הנה הרוחב, יבוא אלי בלילתי, משתלט על הכדור, עושה את הסיבוב, בן לוי שם, חייב לחסום אותו ולא מצליח, בלילתי, הכדור מורחק, פדרו, מחמוד ג'אבר, מחמוד, אבל בלילתי לוי שם, הכדור יוצא החוצה. דוד אמזלג אומר שאני לא יכול להמשיך, ותכף נראה מה מצבו. האם אילון אלימלך הוא זה שייכנס כמחליף ראשון באום אל-פחם?
לא תכנן את החילוף הזה, אבל מבחינת המאמן הוא חייב כמובן עכשיו להכניס את השחקן הבריא והרענן אלון למלך. נותנים עוד דקה או שתיים לדוד עמזל לבדוק מה שלומו. אלי בלילתי מנסה, מחמוד ג'אבר מתקדם, מחמוד ג'אבר! יופי של ביתה, חוצה. תומר לדבינוב, כדור חוץ לטובת אום אל-פחם. כדור הזה אצל נירן רוטשטיין, שולח את עומר. עומר מנסה לעבור, אבל דוד הקאווה, מהירני. עכשיו נירן מעורב טוב במשחק בדקות האלה. נירן, הכדור לא עובר לצד השני. אום אל-פחם מפסידה, ושוקרני שולח קודה, לב קדימה. נמצא שם פיליפ, לא, זה היה כמובן אבבא. הנה בן לוי. אמזלג, לא בטוח שיוכל להמשיך לשחק. אמזלג מוסר את הכדור, פיליפ מן מתחיל מאחור, אחמד יונס שולח את הכדור עד ג'יניה ברקמן. מתן פלג, דיין, איזה עצירה בחזה, מוריד את הכדור. ברקמן הפעם נותן כדור מתנה לתומר לטבינוב. עומר, כדור יוצא החוצה. אז אין 0-0, דוד אבזלג בקושי עומד על הרגל, תכף נראה חילוף באום אל-פחם, כשאלון אלמלך הוא זה שיחליף אותו. אני לא אוהב כששחקן בקושי עומד על הרגל, אומר תנו לו צ'אנס עוד כמה דקות, הוא רק מסכן את הרגל. זה הגוף שלך, אתה מכיר את הגוף שלך, מכיר את התחושות. נפצעת, אל תהמר, תגיד שאני רוצה להיות מוחלף, אבל כל הזמן מבקשים. אני רואה אותו, צולע, הוא צולע, כן, מה זה עוד שנייה? כן. כן, אבל לפי הפציעה שלו, גם להעניק לו טיפול ממושך, ואני עכשיו רואה, כל פעם שכדור אצלו רוצה רק להיפטר, והנה עכשיו, כן. זה מה שאמרתי. אני מבין, אבל אני אומר שלגוף אין חלקי חילוף, לכן לא צריך להסתכן. הנה עכשיו עומר מנסה, אבל לא מצליח לעבור. פדרו פטרצ'י דרך האמצע, שוקרני, רואי שוקרני מחלק את הכדור חזק לצ'וקול. אחמד יונס, יופי של בלם שאום אל-פחם כמובן מגלה, ממש ליד מהכפר ערה, ליד אום אל-פחם מכתיבים אותו, עשה כמה שנים טובות בבני לוד, ומוטי איווניר פשוט מאוהב בשחקן הזה, הבלם היציב הצעיר הזה, בהחלט תגלית טובה, מכירים אותו מהליגה הלאומית. לא, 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 אין, בכלל, אין יתרון לנוף הגליל. ציפיתי, ראיתי את ההרכבים שנוף הגליל תעשה חיים קשים לאום אל-פחם, אבל אנחנו משחקים מרחבה לרחבה והכל נע, בהחלט משחק שקול. מוטי איווניר גם כל הזמן שומר, עכשיו הוא מאוד רגוע, הוא כל הזמן מקים עוד שלושה שחקנים לעשות חילום. לא התפלא שתכף נראה חילופים באום אל-פחם, או לפחות עם פתיחת המחצית השנייה. בכלל מגמה חיובית, שבוע במחזור הקודם מנצחים 1-0 את פתח תקווה, באמצע השבוע גם משחק נגד מגדל העמק מנצחים. החיבור הוא חיובי, התקופה חיובית באום אל-פחם, אבל הם עסוקים עכשיו בלבנות שלד איתן ויציב, והמילה יציב היא זו המילה כמובן. לא התפלא שעד ינואר עוד שלושה שחקנים ישוחררו מאום אל-פחם, אבל יצטרפו שחקנים שלפחות לפי הרושם נעשו עד סוף העונה. תלוי אם אתה שואל בשני או לא, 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 אני אומר ככה, תלוי אם אתה שואל אותם יום שני או שישי, המטרות שלהם פרומטר כל הזמן up down,
ותלוי מתי שואלים אותם. אחרי שתי נצחונות. אני יכול להגיד לכם שהתמונה שכיכבה אתמול באום אל-פחם זה תמונה של הכרטיס המפורסם שנה שעברה אום אל-פחם נגד מכבי חיפה. שנייה, בוא נראה מההתקפה הזאת איך זה ייגמר. אום אל-פחם מהקדימה, הנה הביתה אופי של עדיפה, קליבת! לא! יא מוחמד, קליבת! מכאן עושים 1-0. פינה קשה, אבל פעמיים הצלה של סגים עלול, וראיתם את איתי טאקו הגיע לפני שבועיים וחצי לאום אל-פחם, ומאז שחקן הרכב. יופי, פלס את הדרך איתי טאקו בשמאלית שלו, בוחר את סגי מלול על הריבאונד, קליבאט, ועוד פעם טאקו בעזרת ההגנה, כדור קרן. גם האולטרס שם מלמעלה בגשר, תכף נצלם אותם. בואו נהיה עם הקרן לפני האלם, בואו נהיה עם הקרן הזאת. הכדור משוחק עדיין לאום אל-פחם שמרגישה שעכשיו בהחלט יכולה לעשות משהו. הנה הכדור עולה, הנה הנגיחה של דויד אקאווה, שלוש קומות מעל כולם. הכדור הולך לאחור, טאקו. אין ספק. לא פטראצ'י? אז התחלתי לספר חבר'ה שהתמונה המפורסמת של הכרטיס המבוקש אום אל-פחם מכבי חיפה שנה שעברה, אתם זוכרים, בהלת כרטיסים באפולה, וכמובן כשאום אל-פחם הדיחה את מכבי תל אביב היא פגשה את מכבי חיפה, ואתמול בהגרלה אום אל-פחם שוב הולכת לפגוש את מכבי חיפה, הפעם בסמי עופר ללא קהל. אבל התמונה הנזכרת של הכרטיס המבוקש שכולם רצו אותו ורק 3,000 נכנסו לאפולה, אז אום אל-פחם מעלים זיכרונות ואומרים כנראה שהפעם יהיה יותר קשה נגד מכבי חיפה שנראית בפורמה, וגם הקבוצה שלנו לא משהו. כן, זה האולטרס. גם תופים. עוד 5 דקות נדע כמה זמן. תזכיר לך. לימה טעם פלג, מוריד את הכדור, פלג מרים את הראש והכדור, אבל הכדור לא מגיע ליד. יופי של ביתה! יואו, הרדים, זה היה מתלבש. הנה הכדור עכשיו עולה קדימה, הנה נגיחה של צ'וקול, לא מצליח להשתלט, אבל דיין שם בשביל לתקן. מה טעם פלג? הכדור של צ'וקול, אחמד יונס לידו, צ'וקול חוסם בגופו, שניים מקיפים אותו, הכדור עדיין של צ'וקול עד שאחמד יונס מתערב, והכדור יוצא החוצה. צ'וקול, שוקרני, רואי שוקרני בין כולם, מנסה לפלס את הדרך, הוא נופל, רוטשטיין מרחיק, עד עומר, טאקו לידו, אי הבנה בין השחקנים. הכדור הזה מורחק, ולטווינוב ללא שום בעיה נוטל לדוד אמזלג, בין הגיעה לנירן רוטשטיין, רוטשטיין עולה קדימה, נוטל את הכדור למחמד קליבת, קליבת, רוטשטיין, או פעם מחזיר קליבת, בין הגיעה של אומן, הנה עומר, לקליבת, למה החזרת את הכדור ככה, עומר קליבת, משתלט, קליבת, מתקדם לאט לאט, הנה הרוחב, אמזלג, הנה הביטה, לא! יא חביבי, בן לוי,
המגן הימני בועט, אבל יופי של התקפה של אום אל-פחם. ככה רוצה מאמן מוטי וניר, וגם עכשיו מוחא כפיים לשחקנים שלו. זה הכדורגל שהוא רוצה לראות. אחלה התקפה. פשוט מסודר, הכל מסודר והכל דרך מוחמד קליבאט. התקפה הזאת מלחיצה את ירון רחמבוים, והוא מבין שיש לו קבוצה ממול מאומנת, יודעת לעשות את העבודה, ובעיקר התקפות מעבר לפי הספר. אין עכשיו פדרו פטראצ'י סגור סגור, יופי של משמעת טקטית אצל שחקני אום אל-פחם, כל אחד בעמדה שלו עושים את המצופה מהם. יעקב הבאבא מטריף את השחקנים בקו האחורי לעלות קדימה, ממש לא נותנים את החופש פעולה לשחקני נוף הגליל. הכדור הולך שמאלה, דיוויד אקאווה שם, עומר ואילה יודע להלחיץ את המגינים והבלמים. השחקן הזה פדרו היה חולם, עכשיו יבגני הולך שמאל לדויד אקאווה. שוקרני למחמוד ג'אבר, נותן את הכדור ג'אבר ונגיע. אלי בלילתי, הכדור הזה מורחק. הנה עכשיו יבגני נותן את הכדור למתן פלג, פלג נסה לעבור שם את אחמד יונס, והכדור עכשיו עובר לצ'וקול. אמזלג נסה להרחיק, לא כל כך מצליח, אבל הכדור סופו של דבר יוצא החוצה. קליבאט, כדור מורחק מדרן רוטשטיין, תכף נראה כמה זמן מוסיף השופט הרביעי גבע רפאל בהנחייתו של איתן שמואלוביץ'. שוקרני למתן פלג, אום אל-פחם צריכה לשמור בדקות האלה. מתן פלג אומר, הכדור לירוש של לימה, אבל לימה לא מגיע. עבודה טובה של השוער תומר לטבינוב. לקחת תוספת זמן. עומר לא מצליח להרחיק, דויד אקאווה או פעם למחמוד ג'אבר. הנה עכשיו סגי מלול שולח את הכדור חזק, עכשיו דחיפה של פיליפ. אלי בליל כמעט כפה האחרונה, שולח את הכדור גבוה, שוקרה לי, מחכה, לימה מחכה, הכדור הזה מורחק, מתן פלג, המשרוקית בפה, הנה לימה, משתלט על הכדור, המשרוקית כבר בפה, הנה הרוחב, הנה הכדור עכשיו מורחק, והשופט איתן שמואלוביץ' שורק, וכמובן שולח אותנו להפסקה. עכשיו בדיוק שמענו, עכשיו אנחנו טוב, יוצאים לדרך עם גיא דיין. אין חילופים אצל שני המאמנים, לא אצל לוחמבוים ולא אצל איווניר. דויד אקאווה עולה קדימה, דויד פדרו בטראצ'י שולח את הכדור הזה חזק לאף אחד, אולי אלי בלילתי ישיג את הכדור הזה, אבל שם הבאבא מרחיק את הכדור לחוץ לבלילתי. שוקרני אלי בלילתי מנסה לעבור, אלי בלילתי, יעקב הבאבא שולח את הכדור הזה חזק, הנה פדרו, הכדור הזה מורחק עד עומר, לא מצליח.
רואה שוקרני מתחיל את ההתקפה הזאת, שוקרני מתחיל להתקדם, בא אליו, טאקו מנסה להפריע לו. איכשהו מצליח פיליפ בני לזכות בכדור הזה, נוצא את הכדור לעומר, נדחף, ושם שריקה. יעקב והבבא הבבא חייב לשחק, השופט אומר לו יאללה יאללה, ועכשיו הבבא גם מחליק, והכדור שמגיע לבן לוי, הולך לאחור בן ליעקב הבבא, כדור לא טוב לשוקרני, מתחיל את ההתקפה הזאת ללימה קרוז, לימה רואה את שוקרני מצד שמאל, נותן את הכדור, שוקרני כדור טוב לגיא דיין, מתחיל להתקדם דיין, אבל פיליפ מנה, יופי של עבודה עושה, פעמיים קוטע את ההתקפות של נוף הגליל, מנה הולכים בשמאל עם דוד אמזלג, עכשיו בני רן רוטשטיין עולה קדימה למחמד קליבת, רוטשטיין הולך לקבל את הכדור קדימה, קליבת עושה את ההטעיה, נותן את הכדור לעומר, לא מצליח להשתלט, פיליפ מנה, לימה, צ'וקול מתן פלג לדיין, אבל יעקב אבבא נמצא שם. אמזלג חוטף את הכדור, עומר, הנה טאקו ימינה, בן לוי נותן לו את הכדור, בן לוי עוצר את הכדור מול אלי בעלילתי, שוב טאקו, אבל הכדור הזה נחטף ממנו, טאקו עושה את הלחץ, לימה קרוז עושה סיבוב על אקרם שריח, שולח את הכדור מוציאה לצ'וקול, אין כאן נבדל, צ'וקול יכול להפקיע, מתקדם צ'וקול, הנה הרוחב, הכדור לא מגיע ללימה, שהוא בעצמו נכנס בתוך השער, אבל הכדור לצמחתם של אום אל-פחם לא ולא. עבד ג'בארין תכף ייכנס, החלוץ הפחמאווי, שופט אומר לא רוצה דחיפות, תכף נכנס עבד ג'בארין, בינתיים חמד קליבת יכול להיות שמח שמחזקים אותה קו הקדמי עם עוד חלוץ, האם זה עומר שיעלה יפנה את המקום שלו לעבד ג'בארין, בלוי נותן כדור טוב לקליבת, לא מגיע, קרוז דיין שולח את הכדור טוב, לימה שם משתלט, לימה מי מגיע מאחור, דווקא נירן רוטשטיין מרחיק למתן פלג, פלג הרחקה לא טובה, אומר למתן שוקרן, מתחיל להתקדם הכדור לרואי שוקרן, היא משתלט על הכדור הזה, שם אלי בלילתי, בלילתי בשמאלית שלו מלא את הכדור, הנה הנגיחה ליד העמוד, כשכולם מסתכלים על מתן פלג עולה ונוגח, גם תומר לדווינוב רואה את הכדור הזה למזלו רק ליד העמוד, והנה החילוף, עומר גבנג הוא זה שיוצא, עבד ג'בארין מחליף אותו. חילוף יוצא, חלוץ יוצא, חלוץ נכנס, עומר גבנג לוחץ את היד של המאמן שלו. היום עבד ג'בארין שמפקיע את השער שמעלה את אום אל-פחם בשלב הגביע נגד מגדל העמק, הוא הסיכוי בנגיעה הראשונה, אבל שם הרגל ארוכה של יבגני ברקמן מונעת מעבד את החגיגה הזאת. כדור יוצא לאחמד יונס, המגן השמאלי של אום אל-פחם, הבלם. נראה ראשתנו זה שיקח את הכדור. עבד ג'בארין לא נוגח, הכדור אצל טאקו. אמזלג מפחד מנצל את עיבוד הכדור של נוף הגליל, בינה קדימה עבד ג'בארין מנסה לשלוח את הכדור הזה, לא מגיע, או פעם עבד נלחם, שחקן הגי דיין נוף הגליל על הדשא, ועכשיו השריקה נשמעת בשביל להניק טיפול לשחקן הזה.
محمود جابر, بيدرو, هني بيركمان شولخ تكدور لمتان بيرك لو بنفدال متان وزيت السيفوب خيافت عزرا متان روية تشوكول مكبل تكدور بخزرا ويش شام عبيرا שמבוצעת על מתן פלג. הכדור לטובת נוף הגליל, גיא דיין המוציא לפועל, האיש יודע לסובב את הכדורים ויודע להקשיט. נוף הגליל שולחת את כל הגבוהים למעלה, גם ברקמן גם הקאווה מחכים לכדור של גיא דיין. גיא דיין מחכה לשריקה של שמואלביץ', תכף יחדש את המשחק. מצב מאוד מסוכן כשגיא דיין ליד הכדור. דיין, הכדור שלו עובר, לא עובר את דוד אמזלג, נותן את הכדור עד הקאווה, שם משתלט לפני פיליפ אבו מני. עכשיו פיליפ מנסה לעלות קדימה, לא מצליח. עוד לחימה שם של אום אל-פחם, זוכה בכדור, יש שם אווירה, וחייב להיות כרטיס. רואי שוקרני עם האווירה הזאת, ויש כרטיס צהוב לשוקרני שעוצר את הדהירה של דוד אמזלג. חמישים וארבע דקות של כדורגל, עדיין תיקו אפס. היה לנו חילוף התקפי אחד באום אל-פחם, עומר גבנג החלוץ הזר יוצא, ומי שמחליף אותו עבד ג'בארין החלוץ המקומי, זה שכובש את השער באמצע השבוע בגביע מול מגדל העמק בנקודה הלבנה. פועלים לתקוות על השחקן, על הילד הזה, אבל כמובן המספרים שלו עדיין לא מגיעים. מבחינת ירון עדיין לא ראינו אף חילוף, וכמובן לא התפלא עכשיו שלראות את וואהיב חביב אללה, החלוץ שהחלים וחזר מפציעה, החלוץ עם השלישייה המפורסמת, שגם הוא תכף ייכנס לחזק את הקו הקדמי. בהחלט משחק שקול, אום אל-פחם יכולה כאן יותר מפעם להפתיע את סגים מלול. דיברתם על שוערים, אני חושב שגם סגים מלול הם השוערים היציבים בליגה הלאומית כמובן, ואנחנו מגלים אותו מדי שבוע. עכשיו מחמוד ג'אבר באמצע, נותן את הכדור לאחור לדיוויד אקאווה. אקאווה תמיד הוא שולח כדורים ארוכים, הבאם אלי בלילתי. אום אל-פחם הכינה טוב ולמדה טוב את המגן השמאלי המצוין הזה, אלי בלילתי, אחד מהמשחקים הלא טובים שלו, סוגרים אותו כל פעם שכדור אצלו, לפחות שניים כמובן סוגרים אותו, וגם עכשיו המאמן של אום אל-פחם מנסה להפריע לו, אז בכלל מוציא אותו הריכוז. פשוט תופס אותו. דיצ'ה קורל, אולי עכשיו, אולי עכשיו, הנה הביתה, הכדור הזה החוצה. צ'וקול, כן. אלוהי, אנחנו נהיה שמחים מאוד לראות שער, מקסימום בשני שערים. מוחמד קליבאט נותן את ההתקפה הזאת לדוד אמזלג, אמזלג לא בוסר, עכשיו אמזלג מקבל הכדור מטאקו, אמזלג מחזיר לטאקו, היי מבעט, טאקו מנסה לעבור, נופל איתי טאקו. לא היה כלום, לא היה כלום. מה זה שגם בצד השני, לימה קרוז, לימה קרוז, הנה הרוחב, הכדור בידיים, מרחבה לרחבה אנחנו משחקים חבר'ה, שקול מאוד המשחק,
אין קווי אמצע כל פעם. אלה הדקות. תמיד מוזמן. ורקת טין. טעינה זה טין, טעינה זה טין, טעינה זה טין, בסדר? טין. עץ זה שג'רה, שג'רה טין. שג'רה טין, בראבו. ואגב, דיברתם על השם, על השם הארוך של זולו, נכון? השם של זולו, שנייה, שנייה, מתאיוס, מתאיוס מתקדם, מתאיוס אחד על אחד, מנסה לעבור, מתאיוס בשמאלית שלו, רוצה לבעוט, לא מצליח. קשה מאוד, הולך לחלוץ המוכשר הזה, צ'וקול חיכה לכדור, זה היה צ'וקול כמובן. הנה עכשיו הכדור אצל רועי שוקרני, שוקרני עם הגב לשער, חייב את העזרה מתן פלג, עושה את הסיבוב, עדיין שוקרני, יופי של תרגיל, שוקרני, איפה הרוחב? עדיין שוקרני, הנה הרוחב, בלילתי! קל מאוד לראש. עכשיו כל נוף הגליל למעלה, תראו אום אל-פחם, חייבת לנצל את המספר והיתרון במספר. למה לאחור, אמזליג, הכדור אצל פיליפ אבו מאני, השם הארוך הזה, טומוננסקי, משהו של זולו, המשמעות שלו שזהבי. זה, המשמעות שלו, המשמעות שלו זהבי, המשמעות של השם הזה. כן, הוא אמר לנו בשידור, זה המשותף בינו לבין רז זהבי. הנה תכף ייכנס והיב חביב אללה. מה זה אלון בעברית? ג'וז, שג'רת ג'וז, שג'רת ג'וז, ג'וז. עכשיו ג'וז, יש לזה עוד משמעת, ג'וז. לג'וז יש עוד משמעת, וזה בעל. אז אתה גם עץ וגם בעל טוב וגם שג'רה, אתה הכל מקס כזה. רני חמזה גם ואילון אלימלך, שני חילופים אצל ירון שמזהה. אז טאקו יוצא, פיליפ אבו מאני ואיתי טאקו, זה בן לוי שיוצא, רני חמזה. אוהב חביבה להחליף את גיא דיין, משחק לא טוב של גיא דיין. אז עומר גביק בפנים, וכמובן פיליפ מאני, ובן לוי זה שיצא בחוץ. אז אמרנו שרני חמזה נכנס, עבד ג'בלין נכנס, ואילון אלי מלך הוא זה שנכנס באום אל-פחם. פדרו בטרצ'י מתחיל את ההתקפה, אנחנו סוגרים שעה של כדורגל, עדיין תיקו אפס פה, ושם ראינו מצבים, אבל אנחנו מחכים למצב הראשון המאיים שיוביל לשער, לא חשוב באיזה צד ואיזה צבע. הנה עכשיו הכדור אצל מחמוד ג'אבר באמצע, מתחיל את ההתקפה ג'אבר, והיב חביב אללה כבר דויר קדימה, אבל הוא כבר מחוסה מאקרם שריח שמבין טוב שהוא צריך לשבור את החלוץ המסוכן הזה, הולכים ממינה, אבל המלפחם קוטעת את ההתקפה הזאת. הכדור מגיע למחמד קליבת, זה יכול להיות מעניין, עבד ג'בלין חותך את האמצע, קליבת עובר, עדיין קליבת, מתן פלג שם את הרגל, חוטף לו את הכדור, מחמוד ג'אבר נע קדימה בלא מפריע, ג'אבר חייב את העזרה, הולך עכשיו לעודד צ'וקול, צ'וקול על הגב, רואה צ'וקרני דוהר קדימה, נותן לו את הכדור, אבל אחמד יונס עוד פעם שם את הרגל, מעיף את הכדור הזה עד עבד ג'בלין. ברקמן רואה את השוער שלו, רואה את קליבת, אומר נלך על השוער הכי בטוח, סגים עלול, ונגיעה, נותן את הכדור לפדרו בטרצ'י. איזה שתיקה יפה, אמרתי לא שומע אולפן, ואתם התחלתם עם העצים, יופי יופי, יאללה, מחמוד ג'אבר, בואו נתחיל את ההתקפה הזאת. מחמוד ג'אבר רואה ימין השמאלה, אלי בלילתי, מה זה מכוסה, גם רני חמזה שחקן טוב שנכנס, הנה עכשיו רואה בחבלה, חביב אללה עם הכדור, הולך לכדור קרן, מהגוף של הבלם של אום אל-פחם, אחמד יונס, אבל גיא דיין לא כאן. שוקי, כדור חוזר, ג'אבר תישאר, שוקי בוא, שוקי כדור חוזר.
סיידר נמצא כמובן על הספסל, לא, ועכשיו מתחמם, הוא תכף ייכנס, ולמרות זאת אני תכף אברר. ואמרתי לך, השחקנים באום אל-פחם כל שני וחמישי לא יודעים מה מצבם. העמדה הכי פתוחה זה ההנהלה והמאמן שהוא תמיד איתן ויציב, אבל אין ספק שהולכים להיות עוד שינויים באום אל-פחם, ככה שלקראת ינואר יש סגל אחיד, ונדע שדף ההרכיבים הזה לא ישתנה לנו עד סוף הליגה. כל האוהדים כותבים לנו, זה לא ג'וז, זה בלוט. אז אתה שג'רת בלוט. בלוט זה אלון, ובלוט, בלוט, בלוט, שם יפה. אז תודה לכל המתקנים. נכון. ג'וז, ג'וז זה אני. וואדי ג'וז, יפה. וואדי ג'וז, יפה. תודה לכל מי שתיקן. הנה עכשיו בתם פלג, אבל רוטשטיין שם מקדים אותו והכדור זה יוצא חוצה. הנה עכשיו שוקרני, תראה את הכדור עם חרבאללה, הולך לצ'וקול. הכדור הזה עדיין אצל נוף הגליל עם הסיבוב. עם הסיבוב צ'וקול. הכדור של אמזלג נשלח קדימה. אום אל-פחם מנסה אבל קליבת. אוי קליבת. שחקן של אום אל-פחם שם מחכה לטיפול. עד שיניק את הטיפול לשחקן הזה. אוקיי, אז בדקנו לגבי שני השחקנים גם ששואלים עליהם, גם סיידרר וגם ויטלי גנון, בינתיים מעמדם יציב. כדור משוכה גבוה, כן, הצלם שלנו. עכשיו למטה גיל גולדשטיין עם המכת יתושים אדירה שיש כאן, פשוט המון הקיצות. אולי עכשיו נראה את הקיצה של אלי בלילתי, הנה הנגיחה. רק הוא מסוכן. ברקמן עולה קדימה ונוגח. כדור חזק של לדווינוב. עוד פעם, חמזה נלחם, מנסה, הכדור הולך דווקא לאחור. עוד
עוד כדור עכשיו אצל שוקרני באמצע. מתן פלג, אולי עכשיו 66 דקות, הנה עכשיו צ'וקול מתחיל להתקדם, צ'וקול בשמאלית שלו רוצה לבעוט, לא יכול, מחוסה טוב, צ'וקול נותן את הכדור חזק לטווינוב, מדבר עם השחקנים שם ואומר להם זה שלי. יעקב הבא חייב להתחיל את ההתקפה, אום אל-פחם מבינה שאלו דקות מאוד קריטיות בשבילה, אלו דקות שיכולה כמובן לתת שער ולסגור את המשחק הזה, אבל אלון אלי מלכם, עמוד לא מחויב למציאות, הכדור הזה עובר את כולם. רוני חמזה עוזר שם והכדור נשלח, עכשיו זמן לנגוח את הכדור הזה ולהעיף את הסכנה הזאת. לבלילתי, זאת אומרת שהכדור לטובת אום אל-פחם. לטווינוב, הזמן אומר 67 דקות. זה להיות חשוב כאן. אלי מלך, עבד ג'בארין לא משתלט על הכדור הזה. מתאוס לימה, יחד עם אבא נותן את הכדור. סגירה טובה של אבא, אבל עכשיו, כן, הוא מצליח, אבל עושה את האווירה על אלי בלילתי. שופט אומר כרטיס צהוב, לא, יש כרטיס, אין כרטיס, יש כדיר, כדור לטובת נוף הגליל. אלי בלילתי, המון שחקנים בלבן עולים קדימה, אלי בלילתי יודע לסובב את הכדור, יודע להגביע. אלי בלילתי מצב מסוכן לטובת נוף הגליל שרוצה לעלות ראשונה על הלוח. בלילתי עד הכדור, הנה עכשיו הכדור שלו עובר, אבל לא עובר את, את הקו הראשון של אום אל-פחם, לאחור לרוי שוקרני, פתח שם ימינה, הכדור עולה לקברו של לימה, אבל אחמד יונס, עבד ג'בארין לא מצליח לשמור את הכדור. דחיפה של עבד, על עבד ג'בארין ממחמוד ג'אבר, קטנה חכמה, חוזר מיד לעמדה שלו. אחמד יונס לטווינוב, קליבט לא יכול לשבור את הכדור, גם אלון מלך שם, הכדור נע לטובת אום אל-פחם, רוטשטיין מאבד כדור, לא נראה טוב, עכשיו הכדור בצד השני, צ'וקול, בניגה לאוהב חביבאללה, רוצה לבעוט, אוהב, נסגר, מתן בלג די לבד, מכוון את הכדור הזה גבוה, הנה נגיחה, אבל ראש של רני חמזה, עבודה טובה של חמזה, אמזלג, נותן את הכדור לרני, שולח את הכדור חזק לעבד ג'בארין, פטרצ'י, עבד ג'בארין משתלט, עבד ג'בארין מתקדם, עבד ג'בארין נסגר! הכדור לקרן, יש כאן קרן. יופי של כדור אדיר של רני חמזה, יופי של קונטרול של עבד ג'בארין, יכל לעשות יותר מזה. אום אל-פחם ריחה כאן שער, אבל הניסיון האדיר של ג'יניה ברקמן עודף את הכדור לקרן דרך השוער. מוטי וניר כמעט עולה ל-1-0, ויופי של מהלך, יופי של התקפת מעבר. הנה הכדור עכשיו אצל אום אל-פחם, כשאנחנו מחכים להגבה של מוחמד קליבט. קליבט שולח את הכדור הזה חזק לידיים של השוער סגי מלול. לימה נבדל.
קליבת מנסה להוריד. אלי בלילתי. עכשיו אילון אלי מלך באמצע. תפס ומוכשל דרך מחמוד ג'אבר. אמזלג. הדף, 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 הדף. הנה עכשיו קליבת אלי מלך. קליבת מתקדם, קליבת מה עושה קליבת, הכדור חוזר אליו, קליבת עוד פעם חוזר אליו, לא יומן. קיבלת פעמיים מתנה, תנצל. קליבת שרך אווירה על דוד אמזלג ויש כרטיס צהוב. חוזר בהגנה אמזלג, עכשיו הוא עושה את הגלישה, התפיסה הזאת, רואה את הצהוב. מול פחם לא יכולה להפקיר מאחור, אמנם עולים כולם קדימה, אבל כמובן פעמיים אמזלג יורד לעזור לחברים שלו. הנה אלי בלילתי, כדור חזק של אלי בלילתי, הנה נגיחה דווקא של אקרם שלך לאחור. צ'וקול מחכה לכדור, משיג אותו, מתחיל את הליכוד שלו צ'וקול, עדיין צ'וקול, יופי של עבודה שם של אום אל-פחם שעולה קדימה. איתי טאקו, אי הבנה בין איתי טאקו לעבד ג'בארין, אי הבנה מוחלטת. הכדור עכשיו אצל רואה שוקרני בצד השני, זה מעניין, שוקרני מול אחמד יונס, מנסה לעבור אותו, אחמד יונס שם את הרגל בקטנה ומפריע לשוקרני, ועכשיו הכדור אופם אצל אחמד יונס, מעיף אותו חזק לעבד ג'בארין, אבל הכדור כבר יצא חוצה. חתוקאי הוא זה שיכנס והפועל נוף הגליל, כאן קישור טוב מאוד. אלי בעלילתי משתחרר מרני חמזה, חייב רני להשיג אותו, הכדור הולך לצד השני, שם נמצא צ'וקול, או פעם נותן לשוקרני, מתקדם, רואה שוקרני בועט, יופי של עדיפה. תומר לטבינוב, זה השוער, זה הנאיה הפתוחה של אום אל-פחם, אבל יופי של בעיטה של רואה שוקרני, יופי של עדיפה של תומר לטבינוב. צ'וקול ליד הכדור, קרן לטובת נוף הגליל, מעדיפה כל כך יפה של תומר לטבינוב. נוף הגליל מרגישה דקות טובות, אום אל-פחם חייבת לשמור, כל שחקן של נוף הגליל פשוט מסוכן. ועכשיו הכדור, תכף יאשרו את החילוף אחרי הקרן, הכדור של צ'וקול מסובב לימה והקאווה לא מצליח להשתלט, חומק ליד הרגל הכדור והכדור יוצא החוצה. עכשיו ירין חתוקאי יחליף את מספר 7 את עודד צ'וקול. הנה עכשיו תומר לטבינוב, לטבינוב, כדור חזק שלו, פדרו ג'אבר, שוב מתאוס עושה סיבוב, הבאבא עושה עבודה טובה, עבד ג'אבר חוטף את הכדור, מתחיל את ההתקפה הזאת, אבל אף אחד עוזר, אף אחד קרוב, ומיד נפסיד את הכדור הזה, הכדור נשלח לוהיב חביב אללה, משתלט והיב, שוקרני לידו, אומר זה שלי, שוקרני, חביב אללה, שוקרני אופם, עם הכדור, מגביע אותו לוהיב, נגיחה, ואופם, תומר לטבינוב. משהו לא טוב באגף השמאלי של אום אל-פחם, פעמיים מצליחים כמובן לעשות את הטיילת שם, ואני חושב שגם המאמן מוטי וניר מזהה זאת, תכף יכניס את יונס ג'בארין לחזק את האגף ההוא.
ديفيد أكاوا مشتلت على الكدور لو مايفا بام وليخ يمينة خزاك مداي خزاك مداي ولا كدور نشعر مبلغ لشكراني شكراني مشتخرر ميريان ولميالك أدعي شكراني يا كدور ملو أوفرت أبابا جابر شكراني بتخيل لتقدم شكراني ليما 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 إما متساوى مسكان هذا هنا كدور של ليما لو مرخيك אותו טוב החבר'ה פעמיים השואל של אום אל-פחם תומר לטווינוב ממש קשה אבל פעמיים יש כאן מליע קיצות תכף נספר לכם אבל פעמיים השואל של אום אל-פחם תומר לטווינוב פשוט מניה פתוחה הודף את הכדורים גם של אוהב חביבאללה וגם של שוקרני יופי של שתי עדיפות ומי שסובל הכי הרבה כאן ממכת יתושים זה הצלם שלנו הכי גבוה, הכי גדול בערוץ היתוש הקטן הזה עושה לו חיים קשים סובבנו אותו בהרבה מסיכות ועטפנו אותו מסכין יגאל גולדשטיין שלחתי לכם את התמונה גם של המכנס שלו הוא כולו מגרד אם יפספס שער היום לפחות אני סולח לו אבל מכת יתושים פשוט אדירה יש כאן באקו כן, אני כבר מתחיל לגרד לי כך אני מדבר על זה אבל אתה יודע, הוא באפס תנועה שם על קר הדשא ובטח יש קצת בעיה משלולית שם אז ידענו איפה למקם אותו לימה לא מתחשב ביתושים אבל הכדור אצל עבד ג'ברין עבד משחק עם הגב לשער כל הזמן לא מצליח לעשות את הסיבוב עבד ג'ברין כי למזלו מי ששומר אותו זה ג'יניה ברקמן למזלו הרע הכדור עכשיו למסתנן שם בנגיעה אבל הכדור לא מגיע ללימה או פעם אילון אלי מלך תראו את השחקן הזה משתחרר פעם או פעם אילון אלי מלך מחפש איפה הולך בכדור הזה אלי מלך הכי רחוק לקליבת קליבת רואה את התנועה של דוד אמזלג נותן לו את הכדור דוד אמזלג איפה הרוחב? למה רוחב? דוד אמזלג נכון, נכון, הוא שחקן כנף מצוין והגיע לאום אל-פחם דומן יום חמישי חתם כבר יום שני היה בהרכב ומאז לא מפסיד את המקום שלו פשוט עושה עבודה טובה, המון מאמץ גם כושר היה קצת חלש מבחינת הכושר חסר לו דקות משחק אבל השלים ועכשיו רואים אותו דוד אמזלג יכל גם לבעוט, יכל לפרגן אבל פשוט השחקן האדום לא היה במקום הנכון וזה מוריד עוד כמה שניות מהגיל הביולוגי, לא הביולוגי, של המשחק של אבניר שעושה עוד פעם חילוף כפול, גם טרבלסי וגם יונס ג'בארין, כי הוא מזהה את החולשה שיש שם באגף השמאל. יונס ג'בארין שחקן כנף תכף ייכנס, והנה דוד אמזלג אפסו כוחותיו ויכל לעשות אחלה פינלי עם הביתה, אבל זהו, יוצא ונעשה לכם סדר. אחמד יונס, הבלם, יוצא וטרבלסי, אליאל טרבלסי הוא זה שנכנס במקומו. שאלתם על אור סיידר ושאלתם על ויטלי גנון, אז דיברתי עם הנהלת אום אל-פחם, מעמדם יציב ואיתן, הם לא ברשימת השחרורים, לא מקבלים משחק, אבל אותם לא משחררים בכל המעוניינים. אז טרבלסי נכנס, גם יונס ג'בארין זה שנכנס ודוד אמזלג יצא אז אמזלג יצא וזה יצא ואחמד יונס יצא המון חילופים, חמישה חילופים אצל מוטי וניר אולי, קבוצה חדשה חבר'ה קבוצה חדשה יש אין את הלוקסוס הזה בנוף הגליל ועכשיו מחמוד ג'אבר מאבד את הכדור ליונס ג'בארין 10 דקות זה מה שנשאר, זה מה שנשאר וחמזה רני, חמזה נותן את הכדור לאיתי טאקו, טאקו הולך לאחור עוד נגיחה, עבד ג'בארין שם את הראש מילי בעלילתי נותן את הכדור לשוקרני לא מגיע לחביבאללה והרחקה של אום אל-פחם לא מספיק טובה
اللي باليلتي هو بامرتين كاتسار ليارين خاتوكاي خاتوكاي اللي باليلتي باليلتي لخاتوكاي خاتوكاي متخيل تتكفى هزوت وليخ دفكة لأخر עוד כדור חזק של פדרו ומשם נוגח את הכדור הנה יום אל-פחם עם אקרם שריח לרני חמזה רני נחסם נדחף ושומע את השריקה מה אומר השופט? אין כאן דחיפה ירין חתוקאי ירין חתוקאי משתחרר בראשון מהשני מנסה עדן חתוקאי אילון אלי מלך לעבד ג'בארין אבל הכדור אצל טאקו איתה את טאקו שולח את הכדור חזק לקליבות פדרו איזה סטענוק של שחקן נוגח ימינה לברקמן מתקדם ברקמן על האגב מתן פלג הוא זוכה בכדור הזה שער בהחלט יכול להיות קטלני במשחק הקשה הזה של שתי הקבוצות הכדור עכשיו אצל חתוקה אלי אלי בלילתי אולי עכשיו הנה ביטה שם את הרגל הבאה הנה נגיחה לידיים של השוער לטבינוב מהראש של מתיוס עוברים טוב עכשיו אום אל-פחם יונס מחכה לכדור שחקן פצוע אוהב חביבאללה והנה הכדור עכשיו עולה גבוה אום אל-פחם לא עוצר את המשחק וגם לא נוף הגליל פדרו שולח את הכדור הזה חזק שוקרני שחקנה של אום אל-פחם על הדשא שוקרני לא מתחשב ממשיך לשחק לא ראיתי כזה דבר שוקרני עכשיו הכדור מורחק תראו את העצבים של שחקני אום אל-פחם על רועי שוקרני שפשוט לא מוציא את הכדור הזה ואלון אלימלך עושה את המעשה הזה ושולח את הכדור חזק יעקב הבבא הוא זה שמוצב על דיבורים עם השופט שוקרני מחכה לכדור חוזר חתוקה עם הכדור הכדור הזה מסובב יופי של יציאה של השוער רואה את קליבת את עבד ג'בארין שולח לו את הכדור עבד ג'בארין הכדור עובר את עבד ג'בארין בסופו של דבר זוכה בכדור הזה הזמן עובר והזמן קריטי עכשיו אום אל-פחם שולח את הכדור הזה לצד הרחוק של מוחמד קליבת מתקדם קליבת רוצה לבעוט זה מה שהוא עושה קליבת יוצא החוצה עוד כדור חזק הבאבא שם משתלט על הכדור מוניר פחג'ירת תכף ייכנס וגם פרהוד עושה את החימום שני חלוצים מגמה מאוד ברורה, רני חמזה מתחיל להתקדם רני עובר טוב, חתוקאי חוסם עדיין רני חמזה עבד ג'בארין מחכה לכדור, שולח לו את הכדור חזק מדי עבד ג'בארין משתמש בידיים, השופט אומר תמשיכו לשחק, פדרו חזק על הרגליים, שולח את הכדור חזק עד הבאבא אילון אלי מלך מתקדם, אלי מלך אלי מלך, מפלס את הדרך, אילון אלי מלך עדיין אלי מלך, עדיין אלי מלך נופל לא המלך היום אוהב לעבור שחקנים ועכשיו הכדור אצל יונס ג'בארין שולח אותו לחמד קליבת קליבת בועט אלי מלך או פעם אום אל-פחם בהתקפה מסוכנת מאוד יעקב הבבא עם אוהב חביבאללה איך זה ייגמר המצ'אב הזה הכדור הולך לשוער לטבינו הבבא טאקו הנה טאקו או פעם מנסה ג'אבר, פלג, בנגיעה, אבל אבבא. אום אל-פחם מנסה לעלות קדימה,
קצת קשה לה בדקות האלה, עכשיו הכדור אצלו חביב אללה, שוקרני, לימה עושה את הסיבוב, מפסיד את הכדור הזה, כי אקרם שליח נמצא שם, ושולח את הכדור הזה החוצה. עשרים וארבע יוצא חמוד ג'אבר ונכנס 99 מניר חשירת. אלי בלילתי רואה את מניר חשירת ג'אבר, עדיין ג'אבר שולח את הכדור, אבל אקרם שריח שם את הרגל. הנה עכשיו יבגני ברקמן שולח את הכדור החזק שלו, הכי חזק שיש ללימה. לימה משתלט על הכדור, כולם מחכים לכדור שלו. ג'אבר חביב אללה לא מצליח. בצד השני עבד ג'אברין, הכדור נשאר אצל אלי בלילתי. בלילתי, שניים מקיפים אותו, רני חמזה ועבד ג'אברין. עדיין בלילתי משתחרר טוב לדיוויד אקאווה. אקאווה בניגה לפדרו בדראצ'י, זהו מחמוד ג'אבר. ירין חתוקאי, או פעם הולך ימינה. סגי מלול. עוד נגיחה חזק. חביב אללה. לימה. הנה ירין חתוקאי. כדור יוצא והוא נשאר לטובת אום אל-פחם דרך נירן רוטשטיין. תמו החילופים אצל ירון, אצל מוטי בניר. וירון נשאר לו חילוף אחד ואתה לא מבצע אותו. הנה למלך הולך שמאל על יונס ג'אברין, רק נכנס את היונס. בואו נראה את הברקות של השחקן הזה. יונס ג'אברין מול פלג מנסה, אבל הכדור לא עובר. חג'ירת, חביב אללה נמצא שם תעקו, נותן את הכדור לרני חמזה. רני חמזה משתחרר טוב. רני שולח את הכדור למחמד קליבת. קליבת מתחיל להתקדם, רוצה לבעוט, אין לו יכולת לבעוט, אבל הכדור אצל אילון אל המלך. אום אל-פחם עכשיו בהתקפה יכולה להיות מסודרת. הנה עכשיו הכדור לנירן. בואו נראה התקפה מסודרת לאום אל-פחם. אילון אל המלך, אילון עושה את הסיבוב פעם אחר פעם, מפסיד את הכדור הזה. נוף הגליל עולה קדימה, השופט לא רוצה לשרוק. וואי חביב אללה נופל. איזו אחיזה שם של רני חמזה, פשוט קורע לו את החולצה. ואוהב חביב אללה שחקן חזק מאוד, מצליח להפיל אותו. אום אל-פחם מחלקת מתנות לפני כמה דקות. אילון אל-מלך כמעט כובש ועושה את הסנסציה במבחירת אום אל-פחם, אבל לא יכולים להסתדר עם הכדור האחרון למזלו של סגי מלול. זמן קריטי, כולם על הרגליים, כמובן גם האוהדים האולטרס שם מחכים שיפול כאן שער. אלי בלילתי 89 דקות, תכף נראה כמה זמן מוסיף השופט גבע על הלוח שלו, רפאל גבע. הנה הכדור עכשיו נכנס לדויד אקאווה, אבל הוא ננגח לאחור. עבד ג'אברין רק נכנס, עבד ג'אברין צריך לעשות משהו מעניין מבחינת אום אל-פחם. שומר את הכדור אצלו, הכדור הזה מורחק מרני חמזה לכיוונו של עבד ג'אברין. חמסה. חמש דקות. בעיקר אגף שמאלי, יונס ג'אברין, האגף השמאלי היה כל כך חלש באום אל-פחם, מאז שנכנס לפחות בלם את ההתקפות של אום אל-פחם. אבל גם אילון אל-מלך במרכז השדה המון מאבד, אבל השחקן מאוד מאוד יצירתי, מפעמיים שהוא מצליח לחדור מסכן את סגי מלול. חמש דקות תוספת זמן, אני לא חושב שמוטי בניר שומע בקולות שלכם. אין לו מגמה לסגור, הוא פשוט אומר לשחקנים שלו לעלות. כמובן אקרם שריח נשאר מאחור יחד עם היא גם לא סופגת, חבר'ה, היא לא סופגת.
והנה אלי בלילתי. נכון. ועוד לא נגמר, לא נגמר, יש עוד 4 דקות. אלי בלילתי בכדור הקרן. הכדור הזה עולה גבוה. הנה נגיחה! מתאוס מעל המשקוף. מתאוס מעל המשקוף. חבר'ה, גם במשחקים כשנוף הגליל מנצחת, חבר'ה, גם כשהיא מנצחת, כן, גם כשהיא מנצחת זה 1-0 קטן לפה ולשם. לפני שבוע שמעתי באוזמה את ירון אומר, באים מולנו, מסתגרים מולנו, שמים שני אוטובוסים וחצי מאחור. אז גם במשחקים כאלה היום לא ראיתי, לא ראיתי אוטובוס של, של המאמן הפחמאוי. אום אל-פחם עלתה, לא הסתגרה, גם אם זה נוף הגליל צריכה לתת חשבון. היא פשוט מחפשת ואין לה את הרגל המסיימת. נכון לעכשיו 92 דקות וחצי. הכדור עכשיו צוחה בבלה, תראו את יעקב אבאבא. הוא משחק עם מעודות צ'וקול, הוא תמיד משחק 5-4 רק עם לימה לבד, אבל כשצ'וקול מצטרף מתחילת המשחק הוא עולה למעלה, אבל זה החומר, יש את והיב חביבאללה. והיב חביבאללה זה שנכנס. אום אל-פחם, אום אל-פחם שנייה, אוי הכדור הזה לא נכנס, אולי עכשיו נראה משהו. רני חמזה! תראו כמה אום אל-פחם עולה קדימה, אבל לא מצליחה לפלס את ההגנה כל כך מוכשרת. עבד ג'בארין עושה משהו טוב, הנה עכשיו יוניס ג'בארין, לעבד ג'בארין, איתיום בין השחקנים. אולי עבד ג'בארין, עבד ג'בארין לא יעלה, יעלה דבעות בצד השני, עבד ג'בארין! וואי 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 וואי. אולי יפה, כן, ניסה להקשיט את הכדור מעל השחקן, הצליח, אבל הבעיטה האחרונה, ויש המון תלונות של אום אל-פחם לגבי היכולת המקצועית וההתנהלות של מתאוס, שווה מאוד מלווה, אני לבדוק את הדברים, אני איתך בכל מילה, צריך לשלם עד השקל האחרון, את החוזה צריך לכבד, אבל גם אום אל-פחם בטענות למצבו הרפואי וכל מיני דברים, וכמובן הדברים עכשיו הולכים לבית משפט, מהיכרות עם האיש ועם האיש שמייצג אותו, הוא לא יוותר להם. קליבת הולך והכדור עכשיו אצל ברקמן. מה יגיד מאמנה של נוף הגליל בסיום ההתמודדות אם תישאר תיקו אפס? מה יגיד מוטי איווניר? ועכשיו שניהם מוזמנים להגיד, כשאנחנו שומעים את השריקה של איתן שמעולוביץ' חלוקת נקודות שווה בין המובילה נוף הגליל לקבוצה מהמקום השמיני הפועל אום אל-פחם, אני אגיד יקרה מאוד הנקודה לאום אל-פחם שיכלה לעקוץ כמו היתושים הרבים שעקצו את הצלמים שלנו. לא ראיתי כלום. אני יורד ללקט את התגובות, חבר'ה, נהניתי מהמשחק, ראיתי יותר שמח לראות שערים, אבל אין ספק שהקבוצות שהגיעו עם תוצאות חיוביות במשך השבוע, עכשיו מסתפקים רק בנקודות וחלוקת נקודות. והנה שנייה, כן. נראה לי שאני מביא את המאמנים למעלה, אני לא יורד. בכיף, חבר'ה, בכיף. אוקיי, תמה התמודדות בין שתי הקבוצות המובילה נוף הגליל ואום אל-פחם. תודה לכל הצופים ולהתראות.